אוקיי, שלום לכולם, כאן נמצא דני, והפעם ישמעו אותי כי ניסיתי לצלם כמה פעמים ולא שמעו אותי, וכאן שקד. נכון, שלא עובד, צריך להוציא אותו מהמחדל שלי. אז תראו, זה המצאה שלי. פה זה עושה אורות לפי הסדר, גם הלפידי רדסטון זה עושה קולות גם לפי הסדר, הכל לפי הסדר. בקיצר, המעגל שעון זה לא המצאה שלי, אבל אני חיברתי להמצאה הזאת עוד המצאה שהיא שלי. אתם רואים, אני אחר כך, אם אתם רוצים מדריך, ומי שיודע להכין מעגל שעון, אני עשיתי אותו על 2x2, שמתי כמעט קליק אחרון כדי שיהיה די איטי, רדסטון פה קליקים אחרונים, וגם פה זה לא כל כך מסובך. ואז אם אתם רוצים שזה יפעיל את זה, פשוט שימו לפיד על זה, ואז שימו זה ליד הלפיד. ואני סתם בניתי איש מכוער. האוזניים המצאה שלי, יש לו גבות של משה נוסברם. כסף, הוא אוהב כסף, את זה בניתי אמרתי לך שצריך לעשות את פיקאצ'ו. אתה לא מקשיב לי. הוא אוהב כסף, ויש לו 2 שיני זהב. לא נראה לי שיצא יפה של זהב הזאת, זה יותר יפה. אני לא את כל השיניים. של זהב אחת, כן. מי זה החתיך הזה פה? אופס. אוקיי, אז אם אהבתם תנו לייק וזהב. אני אעשה מדריך איך ליצור את זה. אז יאללה, ביי.